כן, כן, לבנייה, לא, לא להריסה. כן, כן, לבנייה, לא, לא להריסה. הריסת הבתים פשע נגד אזרחים. זכותנו להפגין נגד החלטות המדינה הארצניות. לא נסכים להגירה שלישית. נעקרנו 1949, נעקרנו 1954, לא נעקר. من 48 واحنا في الارض تبعتنا، ليش بدهم يرحلونا منها؟ ويرحلوا المدرسة برضو كمان المدرسة تبعت الأولاد وهذا تري هدورة خداش كل هاي لدي ما قالي من جيل أربعة عاد جيل شمونة عسرة أو أفيلو أناشيم جام بشلوش شنات الشلوشين واربعين لخيهن عملو شزو بعم لشونا شأنخنو يتسانو لهفجنا كاشير مليوني دونمي من نمتسائين بنجب אפשר שלמצוא מקום לכולם. יש כאן ניסיון שוב לגרש אנשים שכבר גורשו פעמיים או שלוש, מ-48 עד היום. יש לנו שלושה מסרים למסור למשרדי ראש הממשלה שמסביבנו ובית המשפט. פנייה ראשונה, להכיר ביישוב עתיר ומלחירן. פנייה שנייה, רוצים להקים את יישוב חירן בשטח מסביבנו. אפשר להעתיק גם את ירושלים, גם את תל אביב, וגם להכיר בעתיר, וגם במלחירן, וגם בחירן היישוב היהודי החדש. אז יישוב משולב, או לא נסכים לעקירה. העקירה השלישית לא תבוא בחשבון. המסר השלישי, לא רוצים אותנו בעתיר ומלחירן, יש לנו את האדמות שלנו, וואדי זיבאלה, להחזיר אותנו אל שם. איפה הסבים שלנו? איפה הדורות הקודמים? מי שטוען שהוא דמוקרט, מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה את הפרוטוטייפ של האפרטהייד הזה. הרס יישוב ערבי והקמת יישוב ליהודים במקומו. ואי אפשר שהאזרחים היהודים יצפו שהם יחיו חיים נורמליים ויסגשגו כאשר המדינה שלהם היא מדינה גזענית, מתייחסת לילידים כאל פולשים, רוצה להשתלט על האדמה שלהם ולתת פריבילגיות לאזרחים היהודים על חשבון הפלסטינים. זה לא יצליח. כי אין עתיד לנגב שיהיה בנוי על חורבן והרס, נישול ועקירה של כפרים ערבים.